να πάρει το όχημα. Κάτα πιθέα. Σε βίντεο. Είμαι λεμάτε τερέμπτο τι. Σε βίντεο. Αλλά χαλτά, αν είναι αυτή η κάρτα. Ότι πάμε να είναι. Ασλάμα Καρέμ, καμίνα. Λατέτε να βγούτε ο τέρας για να βλέπω με την ασφήν. Εμένα τώρα θέλω μέτρα να βγούτε ασφήν. Καδένα, ελβέτη, μας να είμαι το ΕΕΜ. Φανακιάνε σε λόγα τώρα. Αντζακάτε φανακιάνε στα μέλη. Επιρθούν νέφ χανουκα. Κάνε, בגלל זה גם שמים את ה... בגלל זה שמים גם את החנוכיה על עדן החלון. Λαπίδιν, δεν είναι τα φίλιν. Ασνάει ρεβέλη, καδίμα, ρεβέτην. Εγάνε λες μουνά κβάλ. מי שפופס זה קד, קד קטן, קד גדול, סליחה. נו הנה נדלק, איפה הסקפטיות? מי שלא שם לב, אז הקד מטפטף שם, זה אפקט מיוחד של הצופים, פירוטכניקה. שמים לדעתי, זה טפטוף מכוון. לא, באמת. מי שרוצה שיר, תסביר לו אחרי זה איך. דיברנו על זה שחג החנוכה הוא חג הגבורה, אז קודם כל הבנות שהכינו את הכתובות לא ויתרו, למרות הגשם, גיבורות אמיתיות, אמרו ממשיכות עד הסוף, והנה, זו עובדה, עובד, בוער, כל הכבוד. לירון וטל, עוד שני גיבורים, יופי. שימו לב לאמצעי, תכף מגיעה ההפתעה. אני פתח, אני מחזיק אצבעות, אולי הוא עדיין יפתח. גולל זה שלא יפתח עליך. כל הכבוד לדולב, דולב כל המאזר יפה מאוד, בלעדיו כל זה לא היה עומד. אז מה יש לנו שמה? מה רשום שמה? אני לא מצליח לקרוא. חנוכה שמח! עבד ככה דולקת? חבר'ה, הבנות של הקומונה עבדו על זה הרבה, אני רוצה מחיאות כפיים. תנו לנו את כל השניות של מחיאות כפיים, עם כל הכבוד. איזה קטנות יש מרעיבות.
עכשיו הם נשמות לרווחה, אוף, זהו נרגע. מה?